אחרי שנכנסתם לקונסול שלכם ועשינו היכרות קצרה עם המושג regions וzones, ואפילו עשינו איזשהו סוג של היכרות קצרה עם הממשק, עם הקונסול, what next? מה הלאה? והעסק הוא מאוד פשוט. הרעיון הוא שאתם צריכים, אתם רוצים, מעוניינים, להקים את ה-virtual machine שלכם, להקים את ה-data center שלכם על גבי הענן. אז הייתי רוצה לקפוץ ישר למים, ובסרטון הבא, ב2-3 סרטונים הקרובים, כל מה שאנחנו נעשה, אנחנו פשוט ניגש ונרים, ניצור virtual machine ראשון שלנו. Create your first Amazon instance. ל-virtual machine על גבי הפלטפורמה של אמזון קוראים Amazon instance. זה בעצם virtual machine שאתם מקימים על גבי האמזון הייפרוויזור. וחשוב לי שתקראו את הנוט פה באדום. אנחנו נעשה מעין כמה קיצורי דרך. אנחנו מיד ניגש ונקפוץ למים, כמו שאמרתי, ונרים את ה-virtual machine הראשון, ונתחבר אליו מרחוק מהדסטופ שלכם. וחשוב לי לעשות את זה ככה, ולא להתחיל